מנוברדוק דרך מונטריאל לירושלים. סיפור חייו, משנתו ופעילותו הציבורית של הרב ירחמיאל אליהו בוצ'קו, מייסד וראש ישיבת עץ חיים במונטריאל שבשוויץ. הספר יצא לאור לציון 60 שנה להסתלקותו של הרב. ערב השקת הספר נערך בישיבת היכל אליהו. ברשות ראש הישיבה, ברשות כל הקהל הקדוש, כהמשך לדברי תודה של ראש הישיבה, אני רוצה באמת לפתוח בדברי תודה. ראשית כל, כמובן, לסופר הדגול, קראו לו פרופסור, אנחנו קראו לו דוקטור. אני מקווה שאני לא מוריד מן הכבוד. ולחיים שלם. ואני צריך לציין שהוא גילה, מאז שהוא נכנס בקשר ובמגע עם הספר, הוא גילה הזדהות גמורה ומוחלטת עם הדמות. ראשית כל, זה בגלל שהוא ראה בדמות הזאת התגלמות של אישיות מוסרית. והזדהה עם מי שהיה התגלמות גמורה של המוסר. אני רוצה רק לתת דוגמה אישית. עד כמה הסבא המשותף לרב, שאול דוד ולי, עד כמה שהוא היה דמות מוסרית. הרי אמא שלי איבדה את בעלה כמה חודשים אחרי תום המלחמה. אני הייתי ילד, תינוק בן חצי שנה, והסבא, למרות שהיה גר רחוק מבית אמא, מי שמכיר את מונטרה, הוא היה גר בטריטה, הוא היה כל ליל שבת מגיע לביתנו ועושה את סעודת שבת בביתנו, למרות שהיה הרבה יותר טבעי שיעשה את זה בביתו, והכל כדי שהאימא שהייתה אלמנה תרגיש שהבית שלה ממשיך. רב חיים שלם, אני יכול להגיד עליו שהאישיות המוסרית שלו נקרא בעיקר לקראת סוף העבודה. תמיד ידענו, תמיד הכרנו, אבל לקראת סוף העבודה, כשבאו, נתן את זה לקרוא לכמה אנשים, והוא בבחרת לרב אקסלשטיין, והיו לפעמים ביקורות, כי זה דבר טבעי, וכל ביקורת הוא קיבל בצורה נפלאה, הוא אמר מיד, אם הביקורת כמובן הייתה מוצדקת, אני משנה ואני כותב את זה, בלי שירגישו עליו איזשהו טרוניה שחולקים על דבריו, ואני רואה את הקבלת הזאת של הביקורת, אני רואה זה כדוגמה נפלאה של מוסר, ומתוך כך הקשר הייחודי הזה בין אישיות מוסרית לאישיות מוסרית. כן? הוא הזדהה עם המאבק של הסבא למען התורה במערב אירופה, והזדהה הזדהות מוחלטת עם המהלך של הסבא ביחס לארץ ישראל. אני רוצה בנוסף באמת להביע את עומק תודתנו לרב אהרון וקסלשטיין, שיושב פה עמנו, שהיה עורך חשוב ואחראי, והרגיש שמוטל על כתפו שיצא ספר שירגישו את כל גדלותו וענקותו של הסבא. אני חושב שבזה אמרתי את הכל, הכל הוא עשה כדי שבאמת הספר יצא ויוכר מתוך הספר הגדלות שלו והעמקות שלו, ואין לנו את המילים לבטא גם בלב וגם בפה על העבודה הנפלאה שהוא עשה. אני רוצה גם להודות לבנינו, לבן שלנו, ירחמיאל אליהו, שנקרא על שם הסבא. יש עוד ירחמיאל אליהו חוץ מהבן של הרב שאול דוד, עבר על הספר כמה וכמה פעמים, והעיר והעיר עם עין ועם א', ואני חושב שלא בכדי, בסופו של דבר הוא זכה שיקרא ירחמיאל אליהו, הוא הרגיש גם כן קשר מיוחד עם הדמות. הרב כבר הזכיר את חלקו המיוחד של גיסינו היקר והאהוב, של הרב צבי אלימלך נויגושל, גם עבר על הספר וגם כתב הקדמה נפלאה. קשה לי להודות למישהו שהייתה הנפש החיה
של כל התאבות הספר, וזאת אשתי היקרה, יונה שתחיה. למה קשה לי להודות? הרי אשתו כגופו, וקומפלימנט אליה הוא מבחינת גאווה. ובכל זאת, אני לא נמנע מלהתגאות באישה שמצאתי, באשת חיל שמצאתי, ובעיקר אני התפעלתי לאורך כל השנים, שזה היה עבודה של סיזיפית, של להוציא מהקרטונים שהיו מונחים במונטרו, כן, עשרות, עשרות קרטונים, עם ניירת שהרי הדוד לא השאיר אפילו נייר אחד. אני מתכוון לדוד רב דוד יהודה, על שמו נקרא הספר, ולא השאיר אפילו נייר אחד שהשאיר האבא שלו, והכל, הכל, הכל היה מונח בתוך הקרטונים, היה צריך לעשות בירור בלי סוף, ותמיד התפעלתי איך שהיא מרגישה קשורה, לא כנכדה, אלא כבת, למרות שהיא קלה של המשפחה, אבל היא הרגישה ממש כבת שיש לה עניין גדול להוציא דבר גדול על הסבא הגדול. כמובן שכתודתנו הולכת גם כן לראש הישיבה, לרב שאול דוד, על עידודו ומסירותו הבלתי רגילה, לדמות של הסבא, ותמיד התפעלתי איך הוא מרגיש את הקשר הייחודי, כמובן לאבא שלו, אבל לסבא בצורה מופלאה ביותר, ועל שממשיך את דרכו, והישיבה כאן היא עדות חיה לקשר הנפלא שיש, שהיה קודם כל לרב משה ועכשיו לרב שאול דוד, לדמות האגדית הזאת שהייתה הדמות של הרב ירחמיאל אליהו בוצ'קו. ולהבדיל בין חיים בעולם הזה לחיים בעולם הבא, כמובן שדעתנו הגדולה הולכת לטונטון, לרב דוד יהודה, לאח של רב משה בוצ'קו, שהוא היוזם, מכל הבחינות הוא היוזם של הספר הזה, ותמיד הוא בא אליי בטענה, הוא אמר לי תמיד, אתה ידעת להוציא ספרים על הרב שלך? זה נכון, על הרב יחיאל יעקב ויינברג, בעל הסחידי איש, למה אתה לא יודע להוציא גם כן דבר על הסבא שלך? בסופו של דבר המילים האלו חלחלו, ובזכות אשתי היקרה אז יכולנו ללכת לקראת המלאכה הגדולה. אני רוצה להתייחס דו שיח, אפילו הייתי אומר לוויכוחים, שיש בתורה בין האדם ובורו, ולקשר את זה עם הדמות של הסבא. ארוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדורו. הראשון שמתווכח עם הקדוש ברוך הוא, כפי שזה בא לביטוי בתורה, זה קין. לאחר שעשה מה שעשה, והקדוש ברוך הוא שואל אותו, איה הבל אחיך? התשובה שלו היא, השומר אחי אנוכי. ויש מדרש מופלא, אילולי שזה היה מדרש, היינו חושבים שזה וורט חסידי, אבל יש מדרש מופלא שקורא את הפסוק ככה, השומר אחי נקודותיים אנוכי, אנוכי השם אלוקיך. אשר הוצאתיך מארץ מצרים. זאת אומרת שכאילו קין בא ואומר להקדוש ברוך הוא, אתה היית צריך לשמור עליו. השומר אחי אנוכי. הוא מטיל אצבע מאשימה להקדוש ברוך הוא על מה שקרה. אז צריך להבין את זה. כאילו, מה איך הוא יכול להטיל אצבע מאשימה? הוא הרג, לא הקדוש ברוך הוא, חס ושלום. אבל הכוונה, המדרש הזה כנראה מסתמך על מדרשים נוספים, שמספחים על הוויכוחים הגדולים שהיו בין קין והבל, שכל אחד טען שהעולם שלו, כל אחד טען שבמקומו ייבנה בית המקדש. היו ויכוחים על קרקע, ויכוחים על דת, ובסופו של דבר, מתוך הוויכוחים האלו, בסופו של דבר צמחה ההריגה הנוראה הזאת. וכאילו הטענה היא, למה בראת העולם? שיש בו קינה ויש בו שנאה.
אתה אחראי לעולם הזה שיש בו קינה ושנאה שבסופו של דבר מגיעה לידי רצח. וכמובן שהתשובה לקין שהקדוש ברוך הוא לא ברא מלאכים. הוא ברא בני אדם עם חולשותיהם, עם יצריהם. והם שצריכים ללמוד כיצד להתמודד עם היצר. ותמיד סיפר החזן מלוזן, רב זכריה ברקוביץ, זיכרונו לברכה, על הסבא שפעם הגיע לצוריך, וזה היה בפרשת ויצא. והסבא היה מגיע בשביל לשנורר, פשוטו כמשמעו, תלמידים לישיבה. הוא לא בא לשנורר כסף, הוא בא לשנורר תלמידים לישיבה. ואז הוא דרש בבית הכנסת המרכזי בצוריך, והוא הביא את הפסוק בויצא, הבו לי בנים, ועם עין מתה אנוכי. תנו לי בנים לישיבה, ואם לא האנוכי השם אלוקיך ימות בשוויצריה. ימות במערב אירופה. אותו אנוכי, השומר הכי אנוכי, אותו אנוכי הוא השתמש בהבו לי בנים. כלומר, הסבא הרגיש שזוהי האחריות שלנו, שבל נטיל אחריות על אף אחד בעולם, ואפילו לא לקדוש ברוך הוא. עלינו מוטלת האחריות להרדיר את התורה למערב אירופה. ומכאן אני מגיע לעוד קונפליקט. הפסוק אומר, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. זה הקדוש ברוך הוא שאומר, כל דמי אחיך, מי זה אחיך? הבל. כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. אומר המדרש דבר מופלא, משל לשני אתלטים שהיו מתגוששים בזירה, בתיאטרון, עד שקם אחד מהאתלטים והרג את האתלט השני. ואז האתלט השני מרים את קולו, כנגד מי הוא מרים את קולו? לא כנגד האתלט שהרג אותו, אלא הוא מרים את קולו כנגד המלך שישב על בימת המכובדים, והוא ככה עם הידיים, הוא נהנה מההתגוששות הזאת, הוא נהנה ולא יתערב. כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. בסופו של דבר הוא לא בא בטענה אל קין, הוא בא בטענה אל הקדוש ברוך הוא. כך אומר המדרש. ואי אפשר שלא לקשר את המדרש הזה עם ספורנו מופלא בפרשת משפטים, כשהפסוק מצווה על הישיר להחזיר יום יום את המשכון לעני. אומר הפסוק, כי היא כסותו לבדו, היא סמלתו לאורו, במי ישכב, והיה כי יצעק אליי, זוכים את הכל דמי אחיך צועקים אליי, והיה כי יצעק אליי, ושמעתי כי חנון אני. אומר הספורנו, לא כתוב שהלווה צועק אל המלווה, כי למלווה אין לו מה לצעוק, הרי זה טבעי ביותר שהמלווה רוצה לשמור על המשכון. ואם הוא יחזיר את המשכון, אז מה יהיה עם הכסף שלו? הצעקה חוזרת הרבה יותר גבוה. הצעקה חוזרת אל בורא עולם. מהי הצעקה? לא למה אין לי קצות לישון בלילה, אלא למה בראת העולם שיש בו עשירים ועניים, ושהגעתי לדרגת עניות כזאת שאני לא יכול לישון בלילה. במילים אחרות, הצעקה של העני היא, נכון,
אתה בראת העולם, ורצית שלאדם יהיה בחירה, רצית שלאדם יהיה אחריות על מעשיו. זה מה שהקדוש ברוך הוא ענה לקין. אבל למה אני צריך להיות השוון ניסיון של הניסיונות שלך? למה אני צריך לסבול? בגלל שאתה רוצה לנסות את העשיר אם הוא מסוגל לתת כן או לא. אם הוא מסוגל לקחת אחריות על הכסף שלו ולשתף את הזולת במטבע שיש בידו. למה עליי לסבול מהניסיונות שלך? וזוהי שאלה קשה, שאלה שכמעט אין עליה תשובה. מה שהספורנו רומז על כך, שבסופו של דבר אנחנו חיים בעולם שהוא גלגל. והיום הוא עשיר והוא עני, העשיר נמצא למעלה והעני נמצא למטה. אבל הגלגל לאט לאט מסתובב. ואם העשיר לא מבין שהוא צריך לשתף את העני בכסף שיש לו, אז בסופו של דבר הגלגל יסתובב, ומי שהיה למעלה יהיה למטה, ומי שלמטה הוא יגיע בסופו של דבר למעלה. אבל הבעיה הגדולה של העולם שלנו, שאנחנו לא רואים את הגלגל מסתובב, הרבה פעמים רואים רק את הקו האלכסוני, ואז לא מבינים מה קורה פה. למה העשיר מצליח כשהוא עדיין לא נפל? ואני הוא זה שצריך לסבול. והסבא, הרב בוצ'קו, זכר צדיק לברכה, הוא הבין את מחוגי השעון. והוא הבין שצריך להחזיר את מחוגי השעון למקומם הנכון. אבל הוא הבין שזה רק יכול להיות על ידי ריבוי תורה וריבוי חסד בעולם. עד שלא יהיה מי שיצעק אליי, אל בורא עולם, אלא שיבוא בצעקה אל הרבוצ'קו, תן לי תורה, תן לי מים, עשה עמדי חסד. וככה מחוגי השעון יסתובבו. ומכאן אני מגיע לעוד ויכוח. אני רוצה פה לספר סיפור שהיה במונטרו, כמה מכם כבר מכירים את זה, בבית של אמא שלי, כששתי בנותיי הגדולות היו קטנות, בנות 5 ובנות 6, משהו כזה, מיכל ונבה. והאחת שאלה והשנייה תרצה. האחת שאלה על אברהם אבינו. כיצד ייתכן שאברהם אבינו, שידע כל כך יפה, להתפלל על סדום? עוד ועוד, אולי יש 50 צדיקים, 45, 40. למה כשהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, לך תעקוד את בנך, למה הוא לא התפלל על בנו? צריך להיות ילדה בת 5 כדי לשאול את השאלה הזאת. זו שאלה נוקבת. כשהקדוש ברוך הוא אמר לו לעקוד את בנו, למה לא הלך והתפלל עליו? ואז ענתה השנייה, אני לא זוכר מי שאל או מי תרצה, ענתה השנייה, אז בשעתו קיבלתי את התשובה, אבל אחרי שנים עיררתי מחדש ולא קיבלתי אותה כל כך. התשובה שענתה הילדה השנייה הייתה שעל סדום אברהם אבינו הבין שאם הקדוש ברוך הוא רוצה להחריב את סדום, זה בגלל שהם אנשים רשעים. אז הוא התפלל שהקדוש ברוך הוא יאריך אפה ואולי יחזרו בתשובה. אבל יצחק הוא ידע שהוא צדיק. אין מה לחכות שיעזור בתשובה.
אז הוא הבין שזה מצווה של הקדוש ברוך הוא. לא מתפללים לקדוש ברוך הוא שיבטל מצווה. זאת הייתה התשובה שנתנה הילדה השנייה. אבל אחרי שנים, או יותר נכון לקראת השיעור היום, עברו מאז כמה שנים. שאלתי את עצמי, נכון, הוא לא התפלל לקדוש ברוך הוא שיבטל מצווה, אבל למה הזדרז כל כך לקיים את המצווה? אני נזכרתי בסיפור שהייתה מספרת הרבנית פינק, על הרב פינק, שהרב אקסטיין שיושב פה הוציא גם כן ספר נפלא, על הרב פינק, איך זה נקרא? תפארת יעקב, כן, רב יעקב פינק. והרבנית סיפחה שפעם הרב פינק ישב בבית הדין, והגיעה אישה וסיפחה וגלגלה את הסיפור שלה, והתברר מתוך הסיפור שהיא לא קיבלה גט מבעלה הראשון, והיא התחתנה עוד פעם, ויש לה ילדים. הילדים מתברר שהם ממזרים. פתאום הרב פינק רואה שאחד מהדיינים קם ויוצא החוצה. אז הוא לובש את המיל שלו ורץ הרב, איפה אתה יוצא? אז הוא אומר, אני יוצא למשרד הפנים, מה יש לך במשרד הפנים? הוא אומר, אני רוצה שיציינו שם שהילדים של האישה השנייה יש ספק ממזרים. זה ירשום במשרד הפנים שלא יאכלו פסולי חיתון. אז אמר לו הרב פינק, ההבדל שיש בינך וביני, הוא אמר את זה ביידיש, אי חבזול חמיצווס לא יפכנשת. אני למצוות כאילו לא רץ. יש מצוות שרצים ויש מצוות שלא רצים. למה אברהם אבינו רץ לקיים את המצווה הזאת? ובאותה מסגרת הסבא, רב ירחמיל אליהו בוצ'קו, היה שואל, כשאברהם אבינו הלך לעקוד את בנו, הרי הוא צריך לשחוט את בנו. השחיטה צריכה להיות שחיטה כשרה. איך אברהם אבינו לא חשש שהוא יעשה פסול בשחיטה? שהיד שלה תירד, היד שלו תירד, והוא יעשה פסול בשחיטה. זו שאלה נפלאה. כי ברור היה לסבא שאברהם אבינו, גם כשהוא הלך לעקוד את בנו, הוא לא איבד לרגע אחד גם כן את הרגשת האנושיות שלו. המדרש מתאר איך יצחק נהיה עיוור, כי דמעות מאברהם התגלגלו ונפלו לתוך עיניו של יצחק. ולכן נשאלת פה השאלה, איך יכול להיות שאברהם יזדרז בשביל לקיים את מצוות בורו? וכנראה שהתשובה, שיש, כמו שאומרים בתורת בריסק, שני דינים. יש אברהם אבינו שמתווכח עד הסוף עם בורא עולם, ויש אברהם אבינו שהולך בתמימות לקיים את מצוות בורו. וזה רק בזכות שיש לנו את שני אברהם אבינו, שאנחנו יודעים להעריך את הדמות בצורה מופלאה. אברהם אבינו שהיה הולך רק מתמימות, ולא הכושר גם כן להתווכח, כשיש על מה להתווכח, היינו אומרים שהוא מנסה תמים. ואנחנו אמינו שהיה רק מתווכח, היו אומרים עליו שהוא איפכא מסתברא. אומרים לו דבר, אז הוא מתווכח. זה הכושר של אברהם אבינו, להתווכח כשיש על מה להתווכח, ולקבל מתמימות, כשהוא מבין שצריך לקבל מתמימות, זה הגדלות של אברהם אבינו. שמעתי פעם שרבי מקוצק אמר על הפסוק, ויעקב איש תם, ורש"י אומר איש תם שאיננו יודע לרמות, שאל הרבי מקוצק, מה זה איננו יודע לרמות? הוא יודע יפה מאוד לרמות, תראו איך שיסתדר עם לבן אבינו. אז הוא אמר, לא כתוב ויעקב תם, ויעקב איש תם. יעקב היה בעל הבית על התמימות שלו. הוא ידע מתי להשתמש בה ומתי לא להשתמש בה. וזאת הייתה הגדלות של יעקב אבינו.
זאת הייתה הגדלות של אברהם אבינו, וזאת הייתה הגדלות של הרב ירחמיאל אליהו, שמצד אחד היה לוחם, לוחם גדול, לוחם למען היהדות בשוויץ, למען היהדות במערב אירופה, למען שתקום עולה של תורה בשוויץ. ומצד שני, אותו רב ירחמיאל אליהו ידע להתהלך בתמימות, כשהבין שזה הזמן שצריך ללכת בתמימות. היה לוחם, אני אספר לכם סיפור קטן, שאני מאוד אוהב לספר אותו, שכשהרב ירחמיאל אליהו הגיע לארץ ישראל, הוא נפגש עם בן גוריון, ובאיזשהו שלב בן גוריון אמר לו, עכשיו סוף סוף יש לנו מדינה, מדינת ישראל, הגיע הזמן לוותר מנהגים שהם מנהגים ששייכים לגלות. הנה אתה רב שיש לך השפעה על כל הרבנים בחוץ לארץ. הגיע הזמן לבטל מוסד גלותי מובהק, לבטל את המוסד של יונטוב שני של גלויות. ככה אמר בן גוריון לסבא. ענה לו הסבא, אני מוכן לעשות איתך דיל, הסכם. אם אתה מקבל על עצמך שכל כלל ישראל ישמור יונטוב ראשון, אני מקבל על עצמי שיבטלו יונטוב שני של גלויות. הוא ידע בגאווה להתווכח כשצריך להתווכח. תראו ותקחו בספר דברים נפלאים, איך שהוא התווכח על הדמות הרוחנית של המדינה. ויחד עם זה היה מקבל בתמימות, בתמימות מופלאה, כשהיה מקום לקבל בתמימות. אני רוצה רק לספר דוגמה אחת שסיפר לי יהודי שקראו לו מר גטר, שהוא היה בזמן מלחמת עולם השנייה, הוא היה בשוויץ, הוא היה במונטרה, הוא היה בישיבה. הוא סיפר לי שהוא לא יכול לשכוח. תודה רבה. הוא לא יכול לשכוח. ליל יום כיפור, שהסבא היה קורא לילדים שלו, מרים, אמא שלי, זכר צדקת לברכה, רב מוישה ורב דוד יהודה, היה קורא להם, לרקטורט היו קוראים לזה, למשחד שלו, לפני התפילה של כל נדרה, והוא היה מברך אותם, ברכה מיוחדת עם הרבה כוונות. וסיפר לי אותו גטרר, שאחרי שהוא בירך את שלושת הילדים, הוא ניגש לבית המדרש וקרא לו. הוא אמר, תבוא אל המשחד שלי. והוא אומר לו, אתה נצב נמצא פה. איפה ההורים שלך נמצאים? אני לא יודע ואתה לא יודע. לרגע הזה אני אהיה אבא שלך ואני אברך אותך. הוא לא יכול לשכוח את הרגע הזה. התמימות המופלאה. ומכאן אני מגיע לוויכוח הבא. משה רבינו פונה אל הקדוש ברוך הוא. כשהקדוש ברוך הוא כביכול מתחנן בפני משה רבינו, שיקבל את המשחה. ומשה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, שלח נא ביד תשלח. למה משה רבינו לא רצה? זה מתברר בהמשך. הוא לא רצה כי היה לו אח יותר גדול, אהרון. והוא לא רצה לתפוס את המקום של אהרון הכהן. וזה רק כשהקדוש ברוך הוא העיד בפני אהרון, ורק בורא עולם יכול להעיד. וראה ושמח בליבו. בלב שלו הוא ישמח שאתה מקבל על עצמך את הדבר. אז משה רבינו הסכים.
כמה צרות היו לסבא. צרות מבחוץ וצרות מבפנים. מסתבכים שפעם רצו לאחד את משרד החוץ ומשרד הפנים, מטעמים כלכליים. איך קראו למשרד החדש? משרד החוצפנים, כן? היו לו צרות גדולות מבחוץ וצרות גדולות מבפנים. אך הוא לא ויתר והוא לא מסר את המפתחות. וכל זה בגלל שהוא הבין שיתקיים ורעך ושמח בליבו. שיהיה מי שישמח בליבו על העבודה המסורה שהוא עושה. וכל מה שיש פה במקום הזה, כל השמחה הנפלאה שמוצאים אצל הבחורים, הכל זה תוצאה מאותו ראשית, שהוא הבין שיהיה מי שרעך ושמח בליבו. מכאן אני מגיע לעוד ויכוח. כשמשה רבינו פונה אל בורא עולם, והוא אומר לו, מאז באתי אל פרעה, החל הרע לעם הזה. הוא מבין שמאז שהוא בא, לא רק שהמצב לא השתפר, אלא נהיה יותר גרוע. ואז הוא בא אל הקדוש ברוך הוא, אני כבר לא יכול לסבול את המצב הזה. כיצד עם ישראל סובל, עוד בגללי הוא סובל. וגם הסבא נתקל בקשיים אדירים, מבחוץ ומבפנים. אילו שרצו לטרפד מבחוץ, זה התחיל כבר בזמן ייסוד הישיבה, כשהיה אחד מהגבירים, אחד מהעשירים בציריך, שאמר לו, אני מוכן לתת לך 10,000 פרנקים, אז זה היה סכום אדיר, אבל בתנאי אחד, שתקים את הישיבה בליטא ולא בשוויץ. בשוויץ זה עושה רישות, זה גורם לאנטישמיות. אז היה לו צרות מבחוץ, והיה לו צרות גם כן לפעמים מבפנים, מתוך הישיבה עצמה. אך הוא לא הרים ידיים. כי הוא, כמו שרש"י אומר, על אברהם, יצחק ויעקב, שמעולם לא התייאשו למרות שלא ראו את הגשמת ההבטחה. להפך, הם ראו שהכל בורא, שאין שום סיכוי שההבטחה תתקשם. ובכל זאת, הלכו אחרי הקדוש ברוך הוא. וכך הייתה האמונה התמימה שלו, שזה חייב להיות שהעסק הזה יצליח. למרות כל הקשיים, דבר הזה הלך בדרכם של אברהם, יצחק ויעקב. כך היה במישור של הקמת הישיבה. כך היה במישור של היחס שלו לכלל. אני רוצה לקרוא קטע קטן שמובא בספר. אתה תגיד לי באיזה עמוד זה מובא. כאשר בוער בית כנסת, רצים לתוכו ומצילים משם תוך סכנת נפשות את סבכי התורה. וכאשר היום כל הקדוש לישראל עולה בלהבות, הרי חייבים אנחנו תוך הקרבת הנפש לנסות להציל מה שאפשר. אם נציל את התורה, הרי היא תציל אותנו. קולו של יעקב שנשתתק חייב להישמע שוב ברמה. הישיבות שלנו הן האוצר הרוחני, וכיחי הגמרא והמקרא הנשק הסודי שלנו, הנשק של הרוח. הוא הבין, למרות הקשיים האדירים, שיש רק נשק אחד שיכול להציל את עם ישראל, וזה נשק של הספרים ושל התלמידים שיושבים ולומדים בישיבה. ומכאן לנקודה האחרונה,
משה רבינו פונה אל הקדוש ברוך הוא, והוא אומר לו, האנוכי הריתי את כל העם הזה. כמו שהיה מגדיר את זה רב מוישה שטרן, זיכרונו לברכה, זה פעם היחידה בכל התורה כולה, שמשה רבינו מגיש את ההתפתחות שלו. הוא כבר לא מסוגל להמשיך הלאה. ומה גרם למשה רבינו ככה להגיב? כל זמן שבני ישראל מרדו בגלל שלא הסכימו לדרך, או מרדו בגלל שהיו רעבים, אז משה רבינו השכיל להתמודד עם זה. השכיל להתמודד עם הרעבים בנפש ועם הרעבים בגוף. אבל פה פתאום, איך הוא היה מגדיר את זה? פרוסטה טייבה, תאווה פשוטה. הם רוצים, מה שנקרא בצרפתית, מנוע לקחת. הרי אכלו, אכלו מה? לא, רצו לפי תפחית. זה כבר משה רבינו אומר, אני כבר לא מסוגל. פה אני כבר לא מסוגל להמשיך להנהיג את העם. וזה רק כשהקדוש ברוך הוא נתן לו את ה-70 זקנים שהתלוו אליו, שמשה רבינו הסכים להמשיך בעבודת הקודש. כן? מתוך השורות, מבין השורות, מרגישים שלפעמים הסבא נתקף בייאוש. והוא רוצה להגיש את ההתפתחות שלו. אני חושב שתסכים איתי. והייאוש הזה, הוא לא בא מתוך המאבקים שבאו לו מבחוץ, אלא הוא בא לו לפעמים מן האבקים שהיו מבפנים, של תלמידים שרצו מנוע לקחת. שתלמידים שמבקשים יותר נוחיות, ואז לפתע הסבא נזכר במה שעבר עליו בנברדוק. אני זוכר שאמא שלי סיפרה על שני סיפורים שהיה מספר מנברדוק, ואני לא יודע איזה מהם הוא עצמו היה שותף בזה. הוא סיפר שלפעמים רצו ללמוד תורה בלילה וחששו שירדמו. אז היו שמים את הרגליים בקרח. בנברדוק, כדי לא להירדם ולהמשיך ללמוד תורה. וסיפור שני שהיה מספר, שגם כשהיו צריכים להירדם, תקשיבו טוב בחורים, אז איך יכולים להתעורר? היו שמים נר על היד, וכשהנר היה יורד לאט לאט לאט, ואז היד נסחפת והיה קופץ ולומד. זה היה מסירות נפש של אז בשביל התורה. וכשהוא נזכר בסיפורים האלו, בסופו של דבר ידע להתמודד גם כן עם המרדים מסוג זה שרוצים מנוע לקחת, שרוצים סעודה לפי תפחית. לא היום תפוחי אדמה, ביום שני תפוחי אדמה, ביום שלישי תפוחי אדמה, ביום רביעי. כן. לא, רוצים מנוע לקחת. אבל כשהוא נזכר במה שעבר עליו בנברדוק, השכיל להתמודד גם כן עם בעיות מסוג זה, אבל זה היה קשה ביותר. אני רוצה לסיים עם סיפור שכמה מכם מכירים אותו, אבל זה מצווה לספר את הסיפור הזה עוד ועוד. כשהייתי פה בחור ישיבה, הייתי מדי פעם נוסע לבת דודה שלנו, שהייתה גרה בנתניה, ציוויה בלייכברט, עם בעלה הצדיק יוסף בלייכברט. ובשבת בבוקר הייתי הולך להתפלל, אתה ודאי, רב צבי אלימלך, שאתה מנתניה, אתה מכיר את המניין הזה שטיין, שהיה ליד התחנה המרכזית. כן. ליד תחנה המרכזית בנתניה. שבת אחת אני ניגש שם על המניין, וניגש אליי יהודי. כמו שפעם כשהיו רואים יהודי זר, אז היו ניגשים אליו בבית הכנסת, מאיפה אתה? היום כבר איבדנו אפילו את ההרגל הזה. וניגש אליי יהודי מעין יהודי, אז אני אומר לו משוויץ.
משוויץ, מאיפה משוויץ? אז אני אומר לו, ממונטרה. שואל אותי, מאיפה ממונטרה? מול תחנת הרכבת. תגיד לי, הכרת אולי שם את הרב בוצקו, את הרב אליהו בוצקו? אז אני אומר לו, הרב בוצקו זה היה סבא שלי. פתאום אני רואה את היהודי הזה שכל הצבעים שבעולם מתלבשים על הפנים שלו. לא הבנתי מה קורה פה. ואז הוא אומר לי, אני אספר לך סיפור שהיה לי עם הסבא שלך ששינה את כל חיי. היה זה בתקופת המלחמה והייתי בישיבה במונטרה. הוא אומר לי, בטבע שלי הייתי חוץ פניאק. להגיד, הייתי אז פנים. והנה הוא מספר לי שאז התחילו להגיע ידיעות ממה שקורה במחנות. והנה כל שבת אחר הצהריים היו תלמידים יורדים מהגבעה למעלה מהישיבה והיו הולכים עד הסבא בטריטה. אתה זוכר את המקום? היו שולחים שם עד הסבא, רבי יהושע שטרנבורג גם זוכר מסתובב, והיו אוכלים שם סעודה שלישית. ואז הייתה הדרשה הגדולה של הסבא, שנמשכה שעות על גבי שעות. אבל לא ראו את הזמן עובר. אלו שלא ראו בגלל ששמעו אותו, ואולי אלו שלא ראו בגלל שנרדמו, כן. אבל על כל פנים, היה דורש בהתלהבות אדירה. ואז באותה שבת הוא דרש על התפילה. ואני חיכיתי כל הזמן בער בליבי שיגיד משהו על מה שקורה באושוויץ. והוא לא אמר מילה. אז לא יכולתי יותר לסבול. ופתאום באמצע הדרשה הפסקתי אותו. ואמרתי לו, בתפילה כתוב, שומר את עמו ישראל לעד. האם זה נקרא שומר עמו ישראל כששומעים פה שעשרות אלפי ילדים מובאים כצאן לטבח? ושאלתי את זה בעזה, בנימה חוצפנית. הסבא התבונן בי, שתק כמה דקות, וכשהוא שתק כל הציבור שתק. ואז הוא אומר לי לפתע, גם אני שואל בדיוק אותה שאלה שאתה שואל. רק אני שואל אותה בזמן התפילה. ורציתי לסיים שכל מה שעשה הסבא זה היה בגדר ובבחינת תפילה. כל הפעילות שלו למען הישיבה, למען ארץ ישראל, למען החולים, הפעילות שלו ושל הסבתא, רבקה שטרנבוך, שאחר כך נהייתה לבוצ'קו, שאי אפשר לתאר בכלל את הפעילות שהיא עשתה. ואני יכול להגיד לכם עדות שזכיתי לשמוע מהרב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק וקדוש לברכה. שרב שלמה זלמן אוירבך אמר לי בשעתו, כשהוא שמע שאני נכד של הרב בוצקו, של הרבנית בוצקו, אמר לי שהוא שמע בשם רבי חיים אויזר גרודנסקי, שהוא אמר על הסבתא רבקה, אשתו של הסבא, שיש לה נשמה של האימהות, של שרה רבקה רחל ולאה. ואני חושב שכל הפעילות, הן של הסבא והן של הסבתא, היו פעילות שהן מבחינת תפילה. הכל, הכל היה תפילה. ורק היום, ובזה אני אסיים, קיבלתי טלפון מאמריקה. זה היה בשלוש אחר הצהריים. באמריקה זה היה 8 בבוקר. מיהודי, שאמר לי שהוא כותב עכשיו ספר על רבי יוינוס שטייף, שהיה אחד מגדולי ישראל,
בתקופה שלפני השואה ועוד חי קצת אחרי השואה. דמות אדירה. הוא כתב שיש לו מכתב וביקשתי ממנו שישלח לי את זה באימייל. חבל שלא היה את זה בשביל יציאת הספר. הוא כתב שתדעו לכם שמי שהקים את התורה בשוויץ ובאירופה זה אחד ויחיד. זה הרב ירחמיאל אליהו בוצ'קו. אז יהי רצון שנזכה בזכות האדירה הזאת להמשיך את דרכו גם בישיבה פה ובכל מקום בעולם, בעזרת השם, במהרה בימינו, אמן.